אוקיי, אני לא יודעת אם זה כל כך מעניין, אבל יש לי הרבה מדבקות שאני אוספת, ותראו איזה שמן דובלוני. כן, אז אני עכשיו אראה לכם את האלבום, ואני אקנה מדבקות ונדביק ביחד, אני אראה לכם מה כל זה. אוקיי, זה לולים כזה, קניתי את זה באילת, כזה מושלם, גם כזה, ועוד זה וזה. יש לי עוד מלא מדבקות להדביק של פפה. עוד לולים, ופה יש כזה, אני לא עושה יותר לפי נושאים, כאילו אני לא יודעת. יש לי את שתי אלה, חמודים. יש לי אותה. אוי, מה זה עושה פה בכלל? זה אמור להיות בעמוד ורוד. אז נדבק את השנייה כאן. יש לי פה ג'ל, כזה, מדבקות לחלון אבל שיהיה. אז כזה, נקריא אותם כאן. פה יש לי מדבקות כאלה מתוקות מיפן שחברה שלי הביאה לי. ועוד ג'ל קצת. פה פנדות מתוקות. זה זוהר בחושך. זה גם. זה כזה, סמיילים ומים של סטיץ' וגם עוד מדבקות ג'ל, גם פה. ופה יש כזה חד קרן. פה יש זה, וענבים. ולא, חמודה. עוד מדבקות ג'ל. פה יש כאלה של חיות. אני אחרי עושה אותו, לא יודעת. וגם אותו. כן. זה של נסיכות. כן. ועוד ג'ל. פה זה סתם משהו שקיבלנו בבית ספר, שמתי את זה פשוט כאן, אז אני לא יודעת. זה עמוד כלשהו, כן. תראו, זה מתוקי. התות אמור להיות כאן. זה עמוד ורוד, אדום כזה, תראו, זה מושלם. גם פה יש קצת לולים, נסיכות, כן. גם פה יש לי קצת לולים. פה יש לי כזה מגניב כזה, של נסיכות כזה, פרפרים וזה, וואי, תראו, זה מתוק. זה קיבלתי מרופא שיניים, את כל עשיתי את זה ככה חמוד. מדבקות ג'ל, עוד קצת, עוד, שנגמר לי. וחלק 2.